אנחנו נמצאים בכניסה לנמל אשדוד, כניסת המשאיות, אירוע קשה מאוד. אישה שפרצה פה את המחסום, לא ברורה מה בדיוק הסיבה, מה קרה פה. פשוט הגיעה מהאזור הזה, מהכביש הזה, כמו שאתם רואים. הכביש של המשאיות לא עצרה, פרצה את המחסום והמאבטחים נאלצו לפתוח בירי. בעקבות חשש שמדובר בפיגוע. לפי שעה לא מדובר בפיגוע. כוחות ההצלה שהגיעו למקום פינו אותה במצב אנוש לבית החולים אסותא.